היום י"ג באדר, תענית אסתר קטן, יום המלחמה, שעם ישראל נלחם, להיקרא ולעמוד על נפשם. אסתר מגיעה למלך אחשוורוש ולהגיד, נמכרנו אני ועמי, להשמיד, להרוג ולאבד. מה היא מבקשת? שאז נקבל אנחנו היהודים יום להיקרא ולעמוד על נפשנו. אבל לכאורה, מלך כל כך גדול על כל העולם, יכול לבקש ממנו שישלח הוא חיילים וישמיד את כל האויבים. למה אנחנו צריכים לטרוח? יש לו צבא. אנחנו נשב ונלמד, והוא ילחם. זה מלך של כל העולם, 12 מדינות. אלא היא הבינה שאנחנו לא יכולים לסמוך על אחרים, אנחנו צריכים בעצמנו להיקל ולעמוד על נפשנו. זה מה שהיא ביקשה. לקחת זה בכל דבר. זה גם בבית המקדש, אנחנו לא נחכה שאחרים יעשו את העבודה בשבילנו. אנחנו צריכים להיקל ולעמוד על נפשנו. לקחת כאן את המקום, לבנות בית המקדש. בעזרת השם, בקרוב ממש.